טוב, אז חבר'ס, אנחנו משחקים דרגון בול לג'נדס. כן, אנחנו הולכים לעשות PvP עם הקבוצה כמעט הגודקי הכי טובה בארץ. כמעט. אני הולך להראות לכם מיד מי זאת הקבוצה הזאת. אז רק רגע. טוב, זאת הקבוצה אולטרה אינסטינקט. הגוקו פה, שאם אתם לא יודעים, ואתם חושבים שהוא חלש בגלל שהוא בלו, הוא הופך לאולטרה אינסטינקט. וביסט גואן, נתחיל עם קאולושן כי זה כמעט הגודקי הכי טוב בארץ. רק חסר לי את אולטרה אינסטינקט. אז בואו נשחק PvP. נשחק רייטינג מאץ' או טריינינג באטל. תמיד מתחשק לי טריינינג באטל. בואו נקווה שהקבוצה שלנו לא תהיה הגודקי הכי טובה בארץ, כי זה באמת OP. מה זה הקבוצה הנחמדה הזאת? אחי, מה זה נחמדה? היא נראית גרועת האמת. אני יודע כבר מתמודסים, גוג'יטה 4, אתם רואים? גוג'יטה 4. יו, איך ידעתי שהוא ישים את הקבוצה הזאת? אתם רואים את זה כאילו? מה זה העיגול המוזר הזה? אתם כאילו רואים את העיגול המוזר הזה? מבין מה זה העיגול המוזר הזה. הוא לא היה בלג'נדס, ואם אני לוחץ לחיצה ארוכה הוא עדיין מופיע. טוב, אני אפענח את זה אחר כך. נראה לי אני יודע. נראה אתם פשוט רואים איפה אני לוחץ, אבל לא צריך, כי אתם רואים איפה אני לוחץ בגלל הלג'נדס. פאק יו ברו. טוב, בברול סטארס אני אעשה את זה. אז אנחנו משחקים דרגון בול לג'נד. יו, כמה זמן לא שיחקתי. אני כבר באמת לא שיחקתי הרבה זמן. גם עם הגודקי הזה לא שיחקתי הרבה זמן, אבל כאילו, כי לא שיחקתי הרבה זמן, לא שיחקתי עם הגודקי הזה. לא, איזה רע. הוא הדריפ את זה. אתה לא מדריפ. ביי. תפסתי. כמעט מת. תחליף. זה הגיוני. היידה. טוב, מחוסל. וג'יטו אתה מת מזה, יואו, איזה לגים. לא, נראה לי קרס לי. לא, זה לא הרגתו. לא, אתה לא הולך. היידה. נשים לך פה אולטרה אינסטינקט. היידה. אני לא יכול לתפוס אותו עכשיו. יופי. לג'נדרי פיניש, GG. לג'נדרי פיניש, על הטריינינג בטל הראשון שלנו. ו-GG. יואו. של אומן יותר יפה, את האמת יותר יפה. אומן חלש, אבל לא משנה. משנה, של אולטרה אינסטינקט יותר טוב. רואים את הלחיצות שלי, גלנג, ואיזה, וואו, איזה הארט. באמת לא, הארט נחמד. יאללה, ג'יי. רואים את הלחיצות, אפילו שאני
בלג'נדס ורואים במייל, מה זה? עכשיו אתם רואים מלא, כך עושים את זה. ראיתם מלא. אבל בוא נעשה רייטינג מאץ' כי זה קצת לא פייר, עבור אנשים אחרים, לא כלפיי. כלפי אנשים אחרים, לא כלפיי. יש פה את אולטרה אינסטינקט, סוף הדבר הזה מועיל, הוא וקיולושן. קיצר, שלושת הקבוצה הזאת. שים רדי, הוא כבר ידע. אני יודעת מי הוא שם אותו, אותו ואותו. לא משנה, הוא שם את בלו. פאק, נכון, לבלו הזה יש זנקאי ויש לו אותו על הרבה כוכבים. גם לאולטרה על הרבה כוכבים. אבל אותו יהיה לי קל לחסל, אבל את שתי האחרים יהיה לי קשה מאוד. את האחרים יהיה לי מאוד קשה. בוא. ברו שכח. ברו, אוקיי. אז מסתבר שזה יהיה יותר קל ממה שחשבתי. אוקיי, יופי. וניש. רציתי לעשות קלאש, לא נורא. פאק. לא, ממש לא. אסור לי שהוא יפגע בי. פאק. הוא הרג לי אותו? איך הוא מוריד לי כזה הרבה? מחזיר חיים. כמעט פול. לא. מה עשיתי? מה כבר לא כמעט פול? לא אחי, יש לי וניש, מה נראה לך? למה זה ביטל לי? לא נורא. אוקיי. אין בעיה. הם כמעט מתים. נתן המוריד לי. נתן לקיולושן קצת להביט חיים. לא, ברו, ממש לא, ברו. כך. היידה. יש לי וניש, אבל אני לא תופס פה. הוא מת. עכשיו אני אחליף לו אולטרה אינסטינקט. לא. אתה עומד לתפוס אותי. מה נראה לך? אני לא טומטום, מה נראה לך שעומד לקרות פה? אני לא... בוא נעשה לו בשבילכם, אני אנסה לעשות לו את הלג'נדרי פיניש של קיולושן. אוי פאק, לא, נראה לי אם אני מאבד פה את קיולושן. לא, איבדתי פה את קיולושן. ניסי איתכם את הלג'נדרי פיניש של אולטרה אינסטינקט, ינסה. לא, פאק. מה? לא נורא, יש לי אליו רווייבל, זה לא מציק. לא מפריע לי, גם אם אני עודף את זה. אם אני עודף את זה, סביר, אבל... גם זה בסדר, יש לי אליו רווייבל, והרווייבל שלו באמת OP. לא מצב שאני אפסיד רק בגלל שאני מוותר לו, נכון? כאילו, יש גבול, אני לא עומד להפסיד בגלל שוויתרתי לו. יאללה, תן. לברו יש וניש ולג'נדרי פיניש של אולטרה אינסטינקט. אחי, פעמיים כבר עשיתי לו את הלג'נדרי פיניש של אולטרה אינסטינקט. בוא נגדיר. זה קל מדי. This is the power of trust. היידה.
איך אני אוהב את אולטרה אינסטינקט. אבל המשחק האחרון שלנו בסרטון, נשים את האחד והיחיד, ביסט גון. וזהו, אני אומר לכם כבר, זה לא עומד להיות קל, אבל זה גם לא עומד להיות קשה. ביסט גון הוא אחד החזקים, כאלו שונה יותר, אבל ביסט חזק. אז זאת הקבוצה שלנו לעכשיו. הנה אפילו סימנתי לכם. שלושת מי שזה בשורה האחרונה. גוקו אולטרה אינסטינקט, גוקו בלו עם הרווייבל של אולטרה אינסטינקט וביסט גון. יאללה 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 יאללה. is the power of ultra instinct. הוא שם את סופר 17 האנדרואידים לא, סופר 17, עוד סופר 17 ושתי אנדרואידים. בטוח. זה סופר 17 החלש, זה סופר 17 החזק כלים. הוא אפילו יותר חזק מפיס. וואלה, הייתי אבל לא נורא. וואי פאק, זה מראה את הנגיעה שלי מזיז את המצלמה. טוב, את זה נחתוך לכם. קלנגלנג. וואו, רק עכשיו שמתי לב, הוא שם את מג'נטה עם הרווייבל שלו של סל מקס. ברייטינג מאץ' שהאמת הוא חזק, ברייטינג מאץ' שהוא יכול להוריד הרבה רצח. לא ברייטינג מאץ', בטריינינג בטל, ואני בטריינינג בטל אז. ככה חכמה פה הייתה לו, מג'נטה. ברו תופס. ברו תופס. כך. יואו, ברו גם תפס את זה חזק. The power of ultra instinct. לא פאק, הוא תופס. מה יש לך, אחי? יש לי וניש, ברו. ברו לא יודע שיש לי וניש. ולמג'נטה הזה יש חליפה. יו, אין לי אינטרנט בשיט, אבל... אין לי אינטרנט בשיט. זה בגלל שעשיתי פעמיים בלאסט, אבל... תודה. מה הפאק, הוא ביטל לי. איך ביטלת לי את הווניש שמעצבן? כן, הנה, רואים פה, הוא ביטל לי את הווניש. אני לא עומד לוותר עליך. זה לא עומד לקרות, ברו. יואו, מה זה? מה זה המג'נטה הזה? הוא לא מוותר. אתה עושה, ברו? מה ברו עושה? מה אני בטעות עושה פעמיים? אחי, הוא לא עומד למות. כבר אומר לכם. ביי. סימבלסט. סימבלסט. פאק, מה אני עושה? חשבתי שהוא כבר לא ישים בלאסט, אבל תמת, סתום. וביסט. ולא ביטלתי לו כלום. לא משנה, כן ביטלתי לו. הרבה דברים ביטלתי לו. מה קורה מג'נטה? מה קורה סופר 17? בוא נביא לי ככה שתי אולטים שיהיו לי לאחר כך. הוא לא מתחמק. כך אולטים. קיבל את זה חזק, כתב את זה חזק. מה פאק, יו, איזה מאחר. הלאגים האלה גורמים לי לאחר. מג'נטה, אתה לא מוריד לי, תסתום. רק בשביל שביסט לא יבוא, רק בשביל שביסט לא ימות. אחי, הוא גם מבטל וניש, הוא ביטל לי את הווניש, איזה מציק. וואי, אחי, לא חכם שלי. לא חכם שלי פשוט לדפוק עליו ככה. בשביל לא למות איכשהו למג'נטה, אני אעשה את זה.
כי אני לא רוצה למות לסלמקס. אחי, יו, איזה... לא, הוא ביטל לי את הבני שווה. טוב, אין לי בעיה לאבד אותו בשלב הזה, כי כבר יש לו מישהו מת. אבל... מג'נטה, תהיה מוכן. מה נראה לך? אני אתן לך? מה נראה לך? סלמקס, בוא. סלמקס, הוא לא עומד להרוג לי אותו, כן, זה היה ברור שהוא לא עומד להרוג לי אותו, אבל הוא שיר את ביסט ממש וואן. זה למה לא רציתי להיות עם ביסט, הוא היה הורג את ביסט. כמה אתה מרפא? לג'נדרי פיניש, בבקשה. יש שיידר. חשבתי שיש לו איזה רווייבל אחרון בסוף. ביי אחי. רגע. קלנג לנג גלנג לנג לנג מעניין מי הפסיד. אוי אוי אוי. טוב חבר'ה, ראיתם איזה אופי ביסט, זה הסרטון שלנו היום, אני מקווה מאוד שנהנתם. יאללה, פיס.